יש לנו התחלה. ויש לנו קהל נכבד. היי לילית, היי יוסי, בוקר טוב. הנה. אורייט. בוקר טוב. ושניהם בחולצות מועדון, וגם אני. טאם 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 טאם. טאם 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 טאם. והלוגו. Life in Motion יוצא לדרך. הלוגו Life in Motion הוא לא סתם לוגו, הוא לוגו שמכיל בתוכו את הראייה העמוקה שלנו כשאנחנו מסתכלים על עץ, וכשאנחנו חושבים על עץ, וכשאנחנו רואים את העץ אנחנו רואים רק חלק מאוד מסוים ממנו, אבל כשאנחנו עוטים את משקפי הידע שלנו, אנחנו רואים שלעץ יש שורשים, והשורשים נטועים, ומן השורשים האלה הוא צומח להראות לנו את תפארתו, את פירותיו, את עליו ואת ענפיו, מן השורשים. וגם אנחנו, כמו העץ הזה, רוצים לטפח את שורשנו כדי שנוכל לפרוח ולצמוח כמו עץ, כדי שנוכל לנוק מן האדמה כוח לצמוח. כך שבניואנסים קטנים של תנועה שמשולבת עם נשימה נכונה, איך נדבר מהי נשימה נכונה, כשהתאום הזה קורה ביניהן, התנועה והנשימה, נולדת לה תכונה. תכונה של זרימה מוגברת. של חומר מסוים, סאבסטנס. חומר חדש. לא כזה שאנחנו חושבים עליו 24/7. הוא זורם בתוכנו בצורה מעניינת מאוד. מעגלית. נשים רגל לפנים. המעגלים האלו שהידיים מציירות יהפכו להיות מעוף. והדמיון יכול לקחת אותנו גבוה למעלה, הוא נעשה מכאן ידיים בקרוס, גבוה עם הקודקוד למעלה, וחזרה משרישים. קודקוד מוביל למעלה, עצם הזנב מובילה למטה, כמה כיף לעוף. על כנפי הדמיון, הנשימה, שיווי המשקל והתנועה. וכל זה בתוך מילה קטנה, שנקראת לפי הסינים צ'י. כמו כתה שבת. דקי טו צ'י, צ'י. המפתח לזרימת הצ'י נמצא כאן, לא רק כאן, כאן ועכשיו. מרפקים, מפלי מים, שאיפה, קודקוד עולה, שאיפה, העמקת השורשים באדמה, צמיחה חופשית. צמיחה חופשית. צמיחה חופשית מבפנים. צמיחה חופשית בחוץ. ידיים בקרוס, רגל לפנים, שאיפה עמוקה, נטוס קדימה.
שפה הרפיה, נחזור אל הרגל האחורי. נרד למטה, נאסוף. נחבוק את השמיים. שימו לב לברכיים. ברגע שאני פותח מרפקים, אני פותח ברכיים. וואו, איזו משאבת שי הולכת להיות פה. מאוד נחמד שרואים חיוכים בקהל. חיוכים, זה פותח, כן? פותח עוד איזשהו מימד. מימד. אנחנו עוסקים פה במימדים. מה המימד של התנועה כעת? לפתוח? לסגור. קיבוץ. פתיחה, התרחבות. של הלב. שאיפה. מתרגל. מי שלא מרגיש את ההבדל בין פתוח לסגור, מפותר. למצוא מהר מורה אחר. אבל כאן צריך להרגיש, באנו להרגיש. מה? דיברנו, הנה, לטובת המאחרים, אנחנו נזכיר שדיברנו היום שנעסוק במפתח של המילה הקטנה, שמכילה בתוכה תנועה וזרימה וקצב ונשימה מתואמים. מילה קטנה וקסומה שהסינים קוראים לה צ'י. המפתח אל הצ'י נמצא כאן ועכשיו, בתוך התנועה, בתוך הזרימה, המעגלית. כל מעגל וחייו הוא, כל מעגל ועולמו. אנחנו עם שני מעגלים, אחד בכל יד, והיכן תודעתנו, עם זה או עם זה. נשאל שאלה, נעת כדי למצוא את התשובה. משהו פה קורה למשקל הגוף שלי. הוא נודד עם הענן, מצד אל צד, מרגל אל רגל. נודד המשקל כמו ענן. אוללה. זהו זרם. זהו תדר. זהו רטט. נשימה אל הבטן התחתונה, מחברת אותנו ישירות אל המרכז. בין אם זו נשימה בודהיסטית או טאואיסטית, היא מחברת אותנו אל ה-lower dantian. וכשאני אומר טאואיסטית, אני מתכוון הפוכה. זמן השאיפה היא זמן צמצום הדנטיין, וזמן הנשיפה הוא הרחבה של כל הגוף. וכשאני אומר בודהיסטית, אני כמו בלון. כשאני מוציא את האוויר, הכל מתכווץ. וכשאני שואף פנימה, כולי מתרחב. בודהיסטית. בלון. תזכרו, בית, בית. בודהיסטית, בלון. טאואיסטית, לעומתה, אותי ממלאת במקום יותר עמוק. בטאואיסטית אני לא רק מקבץ את הבטן, אלא שואב את רצפת האגן כלפי מעלה. מרים את רצפת האגן בזמן השאיפה. תנסו את זה.
כדי לחוש את זה צריך לסלק את האוויר מהריאות. ועם השאיפה להרים את רצפת האגן. תישאר במקום. שלד לא זז. הפסקונת, שחרור של כל האוויר מהריאות, הכל מתנפח לכל הכיוונים. בבם. בבם. בדיוק. וההפך, יצא האוויר מהריאות, הפסקונת, אני מתחיל לשאוף, ומה אני עושה? מרים למעלה את מי? מגל. את שפת האגן, את הפרינאום, שאיפה. השלד יצטמצם גם כן, אבל אני אנסה להשאיר אותו במקום, את השלד, בזמן הנשיפה. כשהכל מתנפח, אז מה יתנפח אם לא השלד? משהו זרם שם וזה לא היה תורות של מפרקים בעצמות. עוד אחד כזה. שאיפה, הצטמקו. הרמת רצפת האגן. פאוזה, נשיפה, כל הגוף מתנפח בלי שהשלג יזוז. כלי דם מתנפחים, זרימה מתגברת בידיים. בוקר טוב, למגיעים, למגיעות. שאיפה, הרפיה. טוב, יופי, יופי של ריכוז בקדימון. כל זה היה הפתיח. נתחיל אימון שגרתי של שחרור. שחרור, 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 שחרור של האגן. אגן, אגן, אגן הלך לגן. פעם, פעם, פעם. פעם, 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 כמו ילדים קטנים, כן, ממש כמו ילדים קטנים. רצינו תדר, והתדר בא מן האדמה ישירות אל תוך הגוף, אילו רק נקפיץ עקבים, בקצב מסוים. ואותו קצב שנקפיץ יכתיב את הקצב של הניעור של כל הגוף, של כל תא ותא, כל נים ונים, כל מולקיול, פעם פעם פעם, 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 פעם פעם. לא הורדתי את השעון, פעם לא עושים אותו כאן, אנחנו יודעים כבר מה קורה. מי שם לב שלפני, בפעם הראשונה שבאנו לכאן, אף הצמיד והשארנו צמיד על הרצפה. זה פעם שברח, שאתי שאתה יודע. נכון, חשבתי, בסופו של דבר הוא נשאר איפה שהשארנו אותו. הלכתי וראיתי אותו עוד שם, הייתם בטוח, חשבתי שאתה יודע. זה היה שיעור ב-letting go, יודעים? לאבד משהו כזה נחמד ולהגיד, אוקיי, I need to exercise letting go. לא נעים לאבד, אבל יש בתוך זה שיעור. מה השיעור? איבדנו את החפץ, אבל שלא נפסיד את השיעור. לב גדול, לאבד בלב גדול. כיף בשיעור הזה, לא לחשוב על כסף. זה אחד הדברים, אחד המרכיבים שלא כל כך משתתפים בשיעור. פעם פעם פעם, פעם פעם פעם, פעם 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 פעם. נשארות למעלה, רגליים מתכווצות, ברכיים מתכופפות, שימו לב שאתם לא מחטיטים מכה לאיזה גדר, בנדנה, צ'ה, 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 צ'ה. כמו מטרונום, תישארו רגע על קצב אחי, צ'ם, פעם, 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 צ'ם. וואו, מצח קדימה, ידיים צפות אל פני המים,
גלים גבוהים אל תוך הנפח. גל גדול עולה לאט בבטחה. עולה, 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 עולה. ספלאש. דמיינו את זה ממש כמו הגלים של אוהו והוואי. הפייפליין הזה. היינו רואים בהוואי 5-0. גל ענק. ספלאש. מה אמרנו קורה כשיורדים נמוך אל האדמה? משרישים, מטפחים את השורש מתחת לרגליים, מטפחים את העומק של השורשים, את האחיזה שלהם בקרקע. צ'ה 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 צ'ה, צ'ה, וקדימה. צ'ה. letting go, אם נחוש letting go, השורשים בוודאי יעמיקו. תראו איך זה קשור. ככל שנשחרר אחרי מתיחת כוח כזאת את כל השרירים, ונרפה נחוש העמקה. העמקת שורשים. מה זה נתן לנו? שעכשיו אני יודע שיש לי פה מידה, מידה מסוימת, 20, 30, 40 מיליליטר של כוח שאני יכול להביא מהאדמה, ואני יכול לנתב אותו החוצה. ממש מידה, יש לי כמו חומר, יש מידה של הבערה שלו. ואז כשאני משפרר, מתמלים שם המאגרים, מתמלים ומתמלים ומתמלים, עד שאני משנה כיוון, זה ground energy, effortlessly, כל הכוח יוצא החוצה. חוזרים ללא מאמץ, משחררים פשוט ומעמיקים, הופכים כיוון וצ'ה. כל זה עוד לפני שעשינו חימום מפרקים. אוקיי, קרסוליים, מה אחת? שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, תשע, עשר. צד שני, אחת. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, תשע, עשר. רגל ריקה ממשקל. שני, אחת. רגליים ביחד, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, נגלוש, אחת, שתיים, שלוש, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, מפרקי ערך. ראשית, נשב. מה עשינו? נתנו. נקום, נעלה למעלה רגע, ברכיים נעולות, יוגה קלאס, אליו יוגה, אבל מה קורה כשמקטים? כן, נלך עם כוח המשיכה, הוא יכתיב את הקצב. פאנג! כמו שעם הגונג, אנחנו נותנים גונג, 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 ניפול שני סנטים למטה, לא יקרה כלום. צ'ה, אבל יקרה הרבה מאוד. וואה, איזו אחיזה. אחיזה הוריזונטלית, אופקית, נחוש באופק שאופף אותנו. הכל אופקי, העולם אופקי, זאת התפיסה של הדוב, מתוך 12 החיות. The bear is working with horizontal circle. ולא רק אחד, כידוע, למתאמנינו הוותיקים והחדשים, הבר יודע שני מעגלים בו זמני. שני מעגלים כאשר הרגל הקדמית והלחסון. שני מעגלים בו זמני, על קו גובה אחיד, מייצרים את התכונה שדיברנו עליה קודם. זאת שהסינים קראו לה
נפשי. חוש אותה בידיים, ראשית מבחוץ, כפות הידיים, יש בהם המון דם. מה קורה לדם המסתובב הזה? הסתכלו עליו כנוזל, כיחידה נפרדת לרגע. מה קורה ליחידות הדם שבכפות הידיים כאלה? האם אתם מסוגלים לחוש את קציה של אצבע קטנטונת, הזרת? מה קורה בקצה הזרת? מה קורה באמה? מה קורה באגודל? מה קורה במרכז כף היד? מה קורה למרפקים? מעגלים גדולים יותר. מה קורה למרפקים? איזה סוג של סיבוב, איזה קוטר הם עושים? מה קורה לכתפיים לאט יותר? שם. מה עושות הכתפיים? מסתובבות. שם. מה עושות המותניים מתחת לכתפיים? האם הם זוג? בוודאי שכן. כתף ומותן זזות ביחד לאחור, ביחד קדימה, לא נפרדות כמו שיש ביניהם כאן עמוד בתווך. יש להם סנטר משלהם, הם נעות ביחד, גם האחוריות, גם הקדמיות. ידענו לראות את שני הקלונסאות האלה שבין כתף למותן, וואו, איזו תפיסה חדשה ונוספת. הוספנו לעולם הקינטי שלנו, הקינטי, התפיסה התנועתית. אם אנחנו יודעים להניע מותן וכתף ביחד במעגלים האלה, זה פרס גדול, כי מעכשיו הרבה מאוד תנועות יהיו מבוססות על שני הקלונסאות האלה. כשאני עומד ישר, האם אני עומד עם קלונסאות פייס טו פייס, או האם אני נינוח, ויש לי אחת קדמית ואחת אחורית. ובכן, שימו יד לפנים, ותחושו מה זה דיאגנל בדי. דיאגנל בדי, גוף אלכסוני, וזה אומר שאני לא עומד לתוך העניין מול היריב, אני לא חושף בפניו את כל הפלטה של קלונסאות אלה ואלה, וכולי חשוף, אלא שאני מצמצם. על ידי זה שזה דיאגנל, המרווח הזה מצטמצם למרווח כזה והוא סגור. אז פה גלשנו לעולם אומנויות הלחימה, אבל מה שזה נתן לנו להבין זה שהם משתמשים בכלים גיאומטריים של הדיאגנל, אלכסון, בעולם הגיאומטריה, כדי לאחד את הגוף, לסגור אותו, לחבר אותו, להשריש אותו, למלות אותו בכוח. למלא או למלון? למלא. למלא את הגוף בכוח. ועוד מעיזים לומר על זה effortlessly. תקראו בכל ספרי הקלאסיקס. effortlessly. או, תודה רבה. איך בדיוק effortlessly מתבלעים בכוח? רבק, איך? אז הנה, בואו, נתנו לנו מעגלים, נעבוד איתם. One, two, יותר חשוב מהצ'ה, זה ה... letting go, ואז לשחרר, letting go, letting go, אני עושה gathering chi, איסוף אנרגיה ב-letting go, ואז איסוף כאן, איסוף כאן, והמעגל הזה יש לו כל מיני תדרים, הוא יכול לנוע לאט ורגוע, תרפיוטי, לא מלחמה ולא ריב ומדון, אבל אם חלילה נותקף ונאלץ להדוף אדם שבא לתקוף, נעיץ את המעגל הזה לכדי מהיר יותר, פום, פום, ליפול, פום, לתוך המעגל, פום, משקל גופנו, פום, הוא הכלי, פעם, עם מה אנחנו עובדים? משקל הגוף פשוט, פעם, קדימה. קדימה ולמטה, זה אומר שכל מה שהיה עומד כאן כרגע, ללא ספק היה נהדף. אז כאן עברנו לעולם הכוח, אבל נחזור לעולם הרוח, ונניע את המעגל לאט, ונראה מה מזמנת לנו התנועה השלווה.
שאיפה עמוקה. נשיפה. מרפקים רחוקים מהרוץ, רחוקים. תעצרו לרגע פה, לרגע קט, הרי זה מעגל, נכון? נעצור כאן לרגע, במקום הזה. זאת עמידת מדיטציה, היינו עומדים אותה כל פעם ארבע דקות, ארבע דקות כל צד, ככל שנים טובים אפשר לעמוד ארבע דקות יותר. הגידים נמתחים פה, הגידים האלה מתרחקים, המפרק הזה פתוח, זה פתוח. כאן הגידים מתרחים, אבל לא ננעלים. כאן הגידים הם לא למעלה, אם המרפק אלה למעלה פה, תצא הכתף מהתושבת, לכן המרפק יושבת למטה, ואז הכל נכנס פנימה, ואז המרפק קדימה, עד כדי מתיחה, שמרגישים את כל השרירים האלה והשקמה, מתאחדת עם כף היד. מרגישים? מתיחה בפנים, אבל לא לנעול, לא לנעול את המרפק. עכשיו מתוך כל העולם הזה, ועוד לא דיברנו על הקשת שפה, זה נעזוב עכשיו, ונרפה, ונהפוך כיוון, ונמתח לאותו מקום שהיינו לפני רגע עם היד השנייה. ואת כל המתיחה וההרפיה הזאת נלביש על המעגל הזה. איפה את לסלי, נכון? הודפים פה 120 קילו עם מעגל שלוקח את משקל הגוף שלנו, עושה איתו וואו, איך שאתם רוצים, איזה מילת הפחדה, זה מוסיף, להוסיף מילת הפחדה ולהמשיך בדרכנו בחיים ללא חסמים. אז כן, המעגלים האלה פותחים חסמים. הנה חולצת המועדון שלנו, יש לנו כאן אחת, שניים, שלושה שכבר עונדים אותה. נשאר בלגניסטים ולא מציל אותה. בלגניסטים, כמו זה אני הייתי. אה? אני גם הייתי בלגניסטים, אבל הייתי בא לבית ספר בתלבושת אחידה. כשהייתי ביסודי, בית ספר משה שרת, ירושלים, קירת משה, תלבושת אחידה. חולצה כחולה, עם סמל בית ספר. מי שלא היה הבאי בבגדים, היו שולחים אותו הביתה. ומה? גם היום עושים את זה. והחולצות היו מעטה, תוצרת הארץ. זה החולצות עם צווארון? בטח, בכופתרות. אחרי זה בכיתה ה' ו' ושיעורי התעמלות, היה לנו גם טישרט עם סמל בית ספר. גם כחול תכלת. ומה? דגל ישראל. שעה! הנה הגל. הנחש. הנחש ממשיך עם פאטרן ששורש כף היד משחק, משחק, מסתובבת, והמרפק מסתובב איתה, והכתף מותן, גם הם יש להם את התגובתיות שלהם, זה לא נגמר פה, זה הולך לעמוד השדרה, שעושה כרגע רבע סיבוב, רבע סיבוב, תרגיש את התנודתיות הזאת בעמוד השדרה, פעם, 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 לפי הקוטר של המעגל שלכם, כך עמוד השדרה, גם הוא משחק את הסיבוב, הוא משחק. We're playing. מה קורה במשחק? כמו בלמידה ויותר מלמידה, במשחק אנחנו מאירים את ייצור הנוירונים במוח. נוירונים חדשים, התחדשו. חייבים ללמוד בכל גיל, ועוד יותר חשוב מזה, לשחק. ונחליף יד. בוא לצל, בוא, יש כאן צל. בוא, יוסי, בוא, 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 סליחה. נכון, זה היום מקום הסדות. יש כאן צל, כאן יוסי, אז כולם רוצים צל, אז אני אזוז הנה,
רק נסיט מעט את המצלמות. בבקשה, בואו אתם לצל, אתם צודקים. בואו כולם לצל, אין לי בעיה. נשנה כיוון. משנה כיוון, משנה אווירה, משנה, משנה. פעם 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 פעם. נהדר, נהדר, נהדר. הנה המקום הזה, אני אוהב חצי שמש דווקא. האין והיאנג שלי נדלק פה עם עוד מימד. חם וקר. בושה! מפלי מים, ורטיקל, דרופ דאון. התנפחות מעגלית. ירידה ורטיקלית. אנכי, ציר האנך, על ציר האנך. סנטר ליין. אז עשינו את הנחש. כן, נשאר רגע כאן. רציתי שתחושו את המעגלים האלה בתוך עמוד השדרה. תראו איזה יופי של קונקשן יש פה. בין היד לעמוד השדרה. אתם לא מאמינים לעמוד השדרה שלכם? לא לי, לעמוד השדרה שלכם. קחו את היד השנייה, שימו אותה כאן במרכז הגב, תדברו, היא כבר תהיה הסנסור, היא תספר לכם מה קורה שם לעמוד השדרה. יודעים מה? תתחילו לשחק. בואו נוריד את המעגל פה, בלי שהיד האחורית הזו, זה נשארת באותו מקום. נוריד את זה הנה, ואיזה חוליות אחרות בעמוד השדרה. מה מספר את היד? לא יכול לומר מה, אבל היא מספרת פחות. פחות מאשר כשהיד הקדמית הייתה באותו גובה כמו האחורית. כעת אני מרגיש את אותן חוליות שהן בגובה של היד הזאת. ומה יקרה אם אני אעלה פה? מה יקרה? אני מרגיש שזה כאילו מתרחק. מתרחק. המעגל, התנודתיות, ההדף, מגיע ליד שלי האחורית, אבל מתעמם ומתעמם ומתעמם ומתעמם. וככל שאני ארד למטה, בין אם זה מעגלים כאלה, כן, אלה יותר קל לחוש פה מאשר באלה. אתם שמים לב לשינוי במעגלים. אלה זה פשוט מעגל אליפטי שהיד פה מסתובבת. וזה כאן שורש כף היד, נפתח ונסגר. נפתח, נסגר. שוב, על אותו אליפסה, אבל שימו את היד על עמוד השדרה, תראו מה שקורה לו, הוא לא יכול להישאר אדיש. הוא לא נשאר אדיש. הוא מסתובב. יופי, יופי, זה ככה לחוש מה זה ספיירלינג. ספיירלינג. בואו נחבוק את השמיים. ונחזור אל המוכר והידוע. מוכר והידוע. נפה לבנה פורסת קנה. הרפיה מנסה לחזור לתחילת האימון והקונספט של השרשה בעת השקיעה. אז בהרפיה יש השרשה, וכאן יש צמיחה. צמיחה, הרפיה, העמקה, צמיחה. הרפיה, effortlessly. ההרפיה היא באמת קשורה לביטוי הזה, effortlessly. פה אנחנו מרפים ומשתדלים להיות ללא מאמץ, עד כמה שניתן, כדי ש... כל עוד הראש שלנו נשאר למעלה. אם הייתי עושה ללא הרפיה, ללא מאמץ בכלל, אז הייתי כמו בובת סמרטוטים על הקרקע. נכון? כוח המשיכה היה משכיב אותי. אבל אני צריך את הראש למעלה, וזה המון שרירים צריכים לעבוד כדי שהראש יישאר למעלה, אז מה בכל זאת? אוקיי. אז כל יתר השרירים שאינם תומכים בפוזישן ובתנועה, אני אומר להם, כל מי שלא שייך כרגע, הפסקה. ולהפסקה. ומה קורה כאן? התמלאו. ולהפסקה. כל מה שיכול יצא להפסקה. רק מי שתורן להחזיק את הגוף, את השלד שם למעלה, יעבוד. כל היתר, עכשיו כולם יחד, הרפיה. וואו. זה וואחד level of communication, לדבר אל כל השרירים שלנו כמכלול, בבת אחת. כשאנחנו כותבים, אנחנו מפעילים שרירים מסוימים, כשאנחנו עושים פעולות מסוימות, מפעילים שרירים מסוימים. אבל לומר לעצמנו עכשיו לכל השרירים ביחד, הכל ביחד, כולם יחד, הרפיה.
זה לבל אחר של קומוניקיישן. זה 5G. יופי, מוכר והיתר. היום בבוקר היה שיר של יורם גאון מפסטיבל 1969. היה פסטיבל הזמר העברי. המקום הראשון דווקא זכו הפרברים עם שיר הגלבוע, על הר הגלבוע, ויורם גאון שר את שיר האלון. כל הדרך לפתאום שאתם שומעים שיר ראשון נגיד בבוקר או שיר מסוים, הוא הולך איתכם, כל הדרך לפה הלך איתי השיר של שיר האלון, הפזמון שלו, כולכם מכירים אותו. שעב, הוא קשור. כל רם אני רוצה לשבוע. איזה יופי. בבקשה, נו שניכם, אתם תעשו הרמוניה. נצטרף. הם התחילו לתת שירים של פעם, הרבה מאוד ברדיו. פעם בשנות אלף דינה. אז הנה, אנחנו ממשיכים את הגל האנרגטי שלנו. ולמה ומדוע רד העצב שיריי כולם, רד העצב בעולם, עצבים שיריי כולם, הרסתי את השיר. תודה לצמד הזמרים נגנים, קוריאוגרפים שיש לנו פה. לא אמרנו מי הם, מה זה תודה בלי להגיד שם? יפעת ואייל. עוד לא אמרתי את שם השיר, הם יתחילו לשיר אותו, ראיתם? חבל, למשוך את המותן והכתף אחורה, הנה עוד עבודה שמאחדת בין השניים. מה יצרנו? קלונסאות. ועכשיו כל הקלונסאה הזאת, ביחד אחורה, וכל זאת אחור. צ'צ'ה, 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 צ'צ'ה. פאפאם, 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 פאפאם. יופי, נכון? כמו בקרטונס, אנחנו קצת בבאגז בני. עוד אנרגיה טובה שבאה מהאדמה, לפתוח לא רק את הקלונסאה הזאת באופן הזה, אלא לתת לה יותר, איך נותנים לה עכשיו, תראו, אם מחזיקים את הידיים פה ולא מניעים כאן את הקשת, היא נשארת. מגיעים עד הנה, פה מתחילים להרגיש את הקלונסאה מתפרקת, הכתף מוכנה לבוא מצידה עד לכאן, אבל זה אומר, רגע, אין לי עוד, אין לי עוד, נגמר לי. נגמר לי הטווח תנועה. אז אנחנו נעצור איפה שנגמר למותן ולא לכתף. ככה נקבל אחידות, גם לצד שני. נעשור איפה שנגמר למותן, נכון? מרגישים את המתיחה המותנית הזאת של מפרק הירך הפנימית? אז מה, אם אנחנו רוצים להגדיל את זה, אני צריך כלים כדי להגדיל את זה. יש לנו כלים, בואו. עושה! שעה! ואם רוצים לעשות את זה יותר מדויק כהכנה לאולימפיאדה, אז עושים את זה על המקום. שמה קורה בתוך המעגלים האלה? את כל הדרך מלמעלה למטה אני עושה בהרפיה. כשאני מגיע עם ההרפיה הזאת עד לפה, כמו ברולר קוסטר מגיע עד למעלה, ולפתוח, פה אני שם את כל הכוח שנשאר לי ברגל למטה מהאדמה. עד הסוף פה, ואז יורד. אפשר לעשות את זה, אם רגל יורדת אל הקרקע,
או תישאר במקום. רגל שנייה. שכל פעם לפתוח עוד קצת את הציר. ועכשיו לשבת וליהנות מקשת. זאת קשת מאוד מבורכת. בואו ניקח רק את תרגיל הגל, נראה איזה יופי של רקוד נוצרה בבטן התחתונה שלנו. איזו גלישה, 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 גם צד שני, גלישה, גלישה, תגדם, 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 כמו דהירה בסלו מושן. בואו נראה איך זה מתגלגל קדימה אחורה. וואו, איזה גל, איזה עוצמות, אה? הוא רוצה להתפרץ, הוא רוצה עוד יותר, אבל אנחנו נחליף רגע ונגיד לו, לאט יותר. הקסם התבשל, ג'נין. אז בואי בבקשה, יש כאן, תראי, יש פה מקום לאדם, אדם, אדם, יש פה מקום לשלושה בצל נוספים. רבותיי, תעשו חלוקת צל נכונה וכולם ייהנו מצל. ואני, איך קום בחור הצל? דיברנו על הגלישה הבטנית, רצינו לעשות קדימה אחורה, אבל תרגיל הגל חוזר, חוזר ומתראה איך אני יכול להניף אותך פה למעלה, כי אם אתה גולש למטה ורקוד, כמו קוגל אגר, כמו רולר קוסטר, זה עולה למעלה. עשה! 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 שר! שר! רק לא להתנגד. רק לשחרר. רק להיות. כמו ילדים קטנים בגן. לשחרר, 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 לשחרר. לא יודעים כלום על העולם עדיין. רק כמה נחמד להיות בגן. זה, הגן שלנו כאן, פארק רננה, הוא גן מקסים. אז אמרנו, זה אתגר גדול, שמתם לב שהתחלנו לעשות את זה, ובגל גדול, אמרנו לא, נרגיע צד שני, ובדרך מי ירגיע אותנו ואיזן אותנו, זה המעגל הזה, ימין ושמאל, הפרונטלי. ואז, עכשיו אני מחליף את הרגל השנייה, אני אומר, עכשיו תזרום לאט, ותחוש את הזרם בתכונה הזאת שלו, בתדר הזה, שהוא זז לאט ויש לך זמן לכוונן את הנשימה, כך ש... פאוזה אינהייל, פאוזה אקסהייל, פאוז אינהייל, פאוז אקסהייל, לט גו, כל מה שלמדנו על להרפות, זה הקטע שהגלגל מסתובב בו באנרציה, ללא מאמץ, זה הרגע שה... זרם של הנהר מגיע אל פי התהום ופותח במסע מאופקי לאנכי. זה המפל. איפה בדיוק אצלנו המפל? יש לנו המון מפלים, אבל הפי המפל הוא בכף הרגל הקדמית. השער הגדול, המרכזי, שדרכו הכל פורץ, הסכר. תרגיש את זה. שאיבה דרך השכל. טוב, הרגל השנייה בקצב הזה, עכשיו. וואו. letting go. זוכרים את המתיחה הזאת של הגידים? גם כאן, מתיחת גידים החוצה, הטייגר מסתער ונרגע, שהוא רגוע, הוא רגוע.
כשהוא מסתער הוא מותח, שולף ציפורניים, במקרה שלנו אנחנו מעריכים את האצבעות. מעריכים את המרחק לאן האצבעות יכולות להגיע, עם הגב. אתם רואים את הגב שלי, הוא נכנס בברז בק, הוא גב עגול. אני לא משאיר את השכמות פה, אני מכניס אותם פנימה. ראיתם את זה? אוקיי, אם ראיתם, תרגלו כאן. זה יותר פשוט. עד שמרגישים שהמרפק, הכניס את השכמה לתוך הכלוב. כאן היא מחוץ לכלוב, היא בולטת, נכון? הגב שלנו ככה, פתאום שתי שכמות בולטות. אנחנו אומרים לה לא בולטות, עגול, משייפים. גב עגול. איך משייפים עם המרפקים קדימה? תגיש עכשיו גב עגול. לא על חשבון מי, לא על חשבון מקלעת השמש. אם עשינו את כל הפתיחה הגבית הזאת וכאן נעלנו, לא הועלנו. לא הועלנו, ההפך. עשינו את עצמנו בצור. אנחנו רוצים להישאר פה בפתוח, קולט, משדר, ובכל זאת ידיים, שירו פה פתוח, ידיים מסתער. מה קיבלנו? עכשיו קיבלנו מבנה יפה, תרגישו את המבנה, זה מבנה מחובר, מבנה חזק, יציב, ואז להוציא את האוויר בבת אחת מהבלון, לנפח, ולמתוח, להסתער, להוציא את האוויר, יופי, בואו נשחרר, נכנסים לעשר דקות האחרונות של הקול דאון, ובקול דאון, כמו קול דאון, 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 יש כוח באגן, תראו איזה כוח יש לאגן, לנוע בשבונג מצד לצד, והידיים מבטאות זאת, וואנק, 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 איך הם עושים באוקינאווה? מלמדים שם וייצ'ירו. שיטה של קראטה מאוד אינטרנל, בדומה לתנועות הסיניות שאנחנו עושים. ושם הם רוצים להגיע לשחרור של המפרקים פה, ממש ככה, שייק, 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 שייק. ומה קורה לידיים? בואו נראה מה קורה לידיים. אנחנו צריכים להאיץ, אבל תוך כדי שחרור. מוכנים? אוקינאווה. בום, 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 להגביר קצב. בום, בום. לא של הידיים, של האגן מצד אל צד. פום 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 פום. אוקיי, אוקינאווה. אנחנו עושים לב גדול. We recover from Okinawa. זה אי ביפן ששם מלמדים את השיטה הזאת. אוקיי, כדור, נחבוק כדור. אריה משחק עם כדור, זה המוכר והידוע. מאחרי האוזן, בבקשה, יד עליונה מאחרי האוזן. וואן, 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 פעם פעם, וואן, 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 פעם פעם, וואן, וואן, וואן. זה רגע לפני הקול דאון. אנחנו מגבירים את הגל. קו המרכז. סנטר לה. ציר אנכים אינסוף למעלה, אינסוף למעלה. נגד כוח המשיכה, על גבי כוח המשיכה. גלישה, גלישה, על גבי צ'ה, ציר האנכי. יופי. ריקוד, ריקוד. בואו ניכנס לשני מסלולים מאוד מיוחדים. מכילים, אני עושה פה פריז פריים לרגע, מכילים את המתיחת גידים הזאת של הידיים והרפייה. כאן אנחנו עושים את זה
מהמרכז הם מתפצלים. מתיחה, הרפיה. זה פאוור סטרצ'ינג תוך כדי מעגלים אחידים ורגועים. אבל יש פה המון עבודה פנימי, לשאוף, לנשוף, נפח תוך כדי הנשיפה, ואז הרפיה, שאיפה, הנה טאויסטית, נשימה טאויסטית, מרים את הפרינאום, ואז כולי מתרחב לכל הכיוונים, והרפיה, ולראות את זה ממש כשני מעגלים, לא כמשהו ליניארי, ככוח, קווי, אלא ככוח מעגלי. מחליף כיוון. מחליף כיוון. מחליף כיוון. עפנו ונחתנו על עץ הבמבוק ביבשת החמה. ידיים עפות על הרוח. שבוי משקל נפלא, בקצות האצבעות, וצלילה ענף, צ'ה. חיפה, וצלילה ענף, צ'ה. גב עגול, שאיפה. גב ישר, צולל ענף, צ'ה. שורש מעמיק בקרקע. שורש ישיר לקרקע, מהידיים אל האדמה. Connections. מכפות הידיים אל כפות הרגליים. כולי משקל אחד. מסה אחת. כולה ביחד למעלה. צוללת. מצח קדימה, ידיים צפות אל פני המים. עוד פנימי שוקע, מרפקים כבדים. אגם צלול יפה, נופלת למרכז אבן, בגלי אדווה סופפים, שאיפה עמוקה. הרפיה. תגיד הרפיה גיא, אתה תראה איזה תדר אתה מקבל. הרפיה יוסי, בירידה. לא כאן. הוא אוויר. תגיד את זה בשקט לאט. פעם אחרונה. זה כמו אבלנש, הרגשתי בתוכי אבלנש בתוך השרירים, במסות של השרירים. קודם כל זה הפתק לבוא שכי לבשקוע, לשאוף עמוד. מתמלא באבלנש. היא לשלום והברכה. במכונה, למטה, oneness, שבת שלום.
לאלון של יורם גאון, צריך להודות ליורם, יהורם, נודה ליהורם. זהו, תקשיבו לשיר האלון. הוא היה מקום ראשון? אולי הוא היה מקום ראשון, לא? ניגנו בתוכנית הרדיו של שבת, ניגנו קודם את הגלבוע, ככה זה נרשם לי. להתראות חברים. לא, זה 69, לא יודע. חברים יקרים. לא, החלטתי לוותר עליו. אלי, צ'אלי, שבת שלום. שבת שלום. תודה. זה פותח את המצלמה שלי, אבל תודה רבה. תודה רבה, תודה. שבת שלום. שבת שלום. שלום, ביי ביי. ביי. רגע. אתה קודם, הוא גם עשה את זה, לפני שבועיים. מה עשה? לא הבנתי. שאלתי אם זה היה צמיד יקר או...